שלום לכולם, אני אורן שקלים שוב איתכם. אני מודה לכם על כל הפניות שחזרתם אליי, וכל המעורבות שלכם עם תשובה מה אתם מעדיפים, הלכות שבת או קיצור שולחן ערוך על הסדר. אז ככה הייתה בחירה מאוד קשה, אבל ברוב של 60% אנחנו בעזרת השם נתחיל עם קיצור שולחן ערוך על הסדר, ובעזרת השם נתחיל עם ההלכה כבר ביום ראשון הקרוב, אם ירצה השם, תחילת חודש, ונעשה את זה בשמחה רבה. אז שוב, תודה, אנחנו נתראה ביום ראשון. אתם עדיין מוזמנים לספר לחברים נוספים שהייתם חושבים שהיו מעוניינים לקבל את ההלכה היומית, לצרף אותם בקישור שאתם רואים כאן למטה, ולהתראות בהלכה היומית.